ברוכים הבאים לתוכנית הדוח. לליאור שליין, בן הזוג של שרת הפקקות, הייתה פעם תוכנית בטלוויזיה, גב האומה שמה, סאטירה, סאטירה, פורמט חדשני, כמה שמאלנים מקריאים פאנצ'ים כתובים, מצחיק כמו קבר אחים, אם אתם מחובבי הז'אנר. התוכנית התפתחה למניפסט פוליטי תרחני, עד שלבסוף שליין הפך לאבן ריחיים על צווארו של ערוץ 13, שמרוב ייאוש החליט לגנוז את התוכנית ולשלם לשליין מספיק כסף, רק כדי שלא ימשיך להטיח בנו את הבדיחות האינפנטיליות שלו על אלוהים. ושתבינו, אלוהים לא כועס על שליין, להפך, אלוהים רחום וחנון, עשה לו נס עצום, שילמו לו כסף כדי לא להיות בטלוויזיה. אבל נסתבר שהפנסיה שערוץ 13 סידר לשליין אינה מספקת אותו. והוא מתעקש להמשיך לשתף אותנו בתחביב שלו לספר בדיחות תפלות. והפעם מביתו ובחינם. אתמול העלה שליין סרטון שבו הוא משתמש במנגנון הדי משומש של סיפור ילדים לפני השינה כדי להיכנס בינונוש ובערוץ 14. זה אינון. לאינון היה חלום. בזמן ששאר הילדים חלמו לטוס בכדור פורח או לפגוש את אנה זק, אינון חלם לראות בעיתונאי. האמת שלא הייתי מטריח את עצמי להגיב לשניין, שאני היה כליבו נחמץ לנוכח הפופולריות של אינון לעומת הדעיכה שלו. אבל בגלל שאני יהודי צדיק, ענב, רחום, חומל, אמפתי ויפה, ומאחר ואני חש במצוקתו לחומרים טובים לסיפורי ילדים לשעת לילה מאוחרת, חומרים ליבתיים, לא גיחי גיחוש, הקדשנו לו את הסיפור הבא. תכירו, זה ליאור. לליאור היה חלום, חיים חדשים להביא לעולם, יחד עם השכנה מהדירה הסמוכה, הלא היא מנהיגת הפועלים והפועלות, שרת התמרורות. ליאור חלם על תינוק קטן, שיחד הם יוכלו לקשקש איתו בעברית מגדרית תקנית, ולשחק איתו בבובות ורכבות, או סבא, ולחנך אותו לגדול ולהיות אתאיסט פנאט כמוהם. מועצת חכמי התורה התכנסה השבוע כדי להכריע, ומאות אלפי המאמינים חיכו במתח עד שיצא עשן שחור. ותקשיבו, אני גר פה במזרח התיכון הזה גם ככה קשה. יש לי המון אויבים, אני לא מתכוון עכשיו להתחיל ללמוד להבדיל בין חרדים סונים לחרדים שיעים. אני לא מבין למה ביטלו השנה מדורות בגלל החמסין. מקסימום, אם הייתה פורצת שריפה, היה אפשר לכבות אותה עם זרם של שטיפת מוח דתי. שרת התחבורה מרב מיכאלי מינתה במשרד אחראית על שוויון מגדרי, וזו למעשה תוכנית שמגובשת על ידיה. החל מחודש ספטמבר אמורים לעלות מדי יום בין 5 ל-10 פקחים סמויים, בעיקר באזורים של ירושלים, בני ברק ובית שמש, ואלו הסנקציות שהם יוכלו להפעיל. וליאור רצה להעביר את כל הטוב הזה הלאה, לדור הבא, אבל הוא גם ידע שהגשמת החלום שלו הוא הסיוט של השכנה מהדירה הסמוכה, שלא פעם ולא פעמיים טענה שתינוקות הם מכשיר בידי גברים לבנים פריבילגיים במטרה לשעבד את הרחם הנשי. ליאור נשאב לחור שחור. הוא רצה לשאת תפילה, אבל אז נזכר שאלוהים הוא מעטלה. ובינתיים השכנה בדירה הסמוכה צחקקה בענה, ליאור טיפשון שלי, חשבה. זה נכון שכמנהיגת מפלגת הפועלים והפועלות, וכשרת התמרורות והפקקות, אני מאמינה שנישואים ומשפחה הם מזימה גברית להשתלט על הרחם הנשי. נכון, זו האמונה שלי. אבל בגלל שאני גם האישה הקטנה שלך, אני מוכנה להחליף אותה באמונה סותרת. אל תתעצב, ליאור, נביא לך חלום אחר. קוראים לה קלסי, היא אמריקאית. נאה ומוחלשת, עם רחם פצצה ומשפחה מקסימה שנקלעה למצוקה כספית, לרוע מזלה. והעובדה שאמרתי בעבר שמשפחה גרעינית זה המקום הכי מסוכן לילדים, ושפונדקאות היא סחר בגוף של נשים שמתבצע בחדווה, נו שוי, אז אמרתי את אורגיזוג. העיקר של הגבר הפריבילגי הלבן והלא מצחיק שלי יהיה תינוק קטן שהוא יוכל לשחק איתו בכל הזמן הפנוי שיש לו עכשיו שהוא בלי עבודה.